קראנצ'י ונסי שלי, עשיתי לכם סרטון, ותבינו, זה המעט שאוכל לעשות כדי להודות לכם על הכל. אני אוהבת אתכן. ואין לי כלום בלעדיי. אין יפה ממך בעולם, כי אין אחרת, כי אין אחרת מלבדך. שום בן אדם בעולם לא יפריד בינינו, ככה איתך זה מושלם. אהבה. לסיכום, בנות, אני רוצה להגיד לכן במילה אחת, עם הכי הרבה משמעות, הכי הרבה כוונה, הכי הרבה אהבה, הכי הרבה הבנה, הכי הרבה הקשבה, הכי תודה. באהבה, דפנו שלכן. נון בן.